שלום וברוכים הבאים למטבח שלי, אני מקווה שיש לכם מעולה. היום אנחנו נכין משהו שהוא מהמטבח האתיופי, זה תבשיל סלק עם תפוחי אדמה, גזר, פלפל חריף. אפשר לאכול אותו עם תוספת של אינג'רה או כל תוספת אחרת כמו אורז, קוסקוס, מה שעולה על רוחכם. אז ככה, אני אציג לכם את המצרכים. אנחנו משתמשים בסלק, 4 סלק, אבל אתם יכולים להגדיל את הכמות ולהקטין אותה לפי מספר הנפשות שיש לכם בבית. 3 תפוחי אדמה, בצל 1, שום, כאוות נפשכם, ככל שתשימו יותר שום יותר טוב, פלפלים חריפים ששמים בסוף, ו4 גזרים, אבל גם זה כאוות נפשכם. עכשיו אנחנו נתחיל לחתוך את כל המצרכים שלנו. אני ממליצה לחתוך את הסלק יחסית דק, לא עבה, כי לסלק לוקח הרבה זמן להתבשל. אני חותכת אותם לחצאים, ברגע שהגעתי למצב הזה אני חותכת ל2, וזה העובי שאני אישית משתמשת. תשאירו אותם כאלה, אל תעשו יותר מדי דק. עכשיו אנחנו נחתוך את הבצל. תשתדלו לחתוך את זה דק, לא עבה, כמה שאתם יכולים. מעביר ישירות לסיר. עכשיו אנחנו נצוץ את השום. למי שגר בארצות הברית, אתם יכולים לקנות את זה ב-Bath & Beyond. כלי מאוד מאוד שימושי למטבח. זה נראה הרבה, אבל תאמינו לי שזה ממש לא. ככל שיש הרבה שום, יותר טוב. לא שכחתי את הפלפלים, הפלפלים נכנסים ממש 5 דקות לפני שאנחנו מסיימים את הבישול. אנחנו נשים אותם בצד. כשהכל חתוך מוכן, אנחנו נתחיל את הבישול. אנחנו נטגן את הבצל לכמה דקות בלי שמן ובלי נוזלים. תכינו לכם מראש שמן, אנחנו נשתמש ב7 כפות שמן ומלח, מלח לפי הטעם. אני שמה 1.5 כפית מלח, אבל כל אחד יכול לשים פחות, יכול להוסיף, זה טעם אישי. ומים, הכינו מראש כבר 2 כוסות מים, למרות שאנחנו נשתמש הרבה יותר, אנחנו נתחיל עם 2, ולפי הצורך אנחנו תמיד נוסיף. אחרי כמה דקות אני מוסיפה את 7 כפות שמן. אני לא בודדת, כי אני כבר מכירה את הכמויות שלי. מוסיפה את השמן, מטגנת עוד כמה שניות, ואז אני אוסיף את הסלק. ולמה אני מוסיפה עכשיו את הסלק? כמו שאמרתי קודם לכן, לסלק לוקח
יותר זמן מכל הירקות, לכן אני מוסיפה אותו עכשיו. מבשלת אותו בין רבע שעה ל-20 דקות לפני שאני מוסיפה את כל המצרכים האחרים. אחרי שהכנסנו את הסלק, אנחנו נכניס, נמזוג מים. הוספתי עוד כוס מים, רק בשביל שהמים יעברו את הסלק. ומה שאנחנו נעשה, אנחנו נסגור וניתן לזה להתבשל בין רבע שעה ל-20 דקות, מדי פעם תפיצו. אחרי רבע שעה, ככה זה נראה. אם אתם רוצים לבדוק עד כמה הסלק קרח, תיקחו מזלג. מזלג ותתקרו אחד. אם זה נכנס יחסית בקלות, זאת אומרת שאפשר להתחיל להוסיף את הירקות הבאים. לפני כן אנחנו נוסיף מלח. פית וחצי, אם צריך אני אוסיף אחר כך. נוסיף את הגזר. אנחנו נוסיף עוד כוס מים, שזו הכוס הרביעית. ואנחנו נבשל את זה בערך 7 דקות, בין 5 ל-7 דקות. בודקת שהמלח בסדר גמור. אני מוסיפה ממש קצת מלח, פחות מרבע כפית. אחרי כוס מים אני מוסיפה את תפוחי אדמה. תפוחי אדמה לא צריכים זמן ארוך, זה בין 5 ל-7 דקות והם מוכנים, בגלל זה אני מכניסה אותם בסוף. מערבבים טוב טוב. ומכסים בין 5 ל-7 דקות. אחרי 5 דקות שהתבשיל הזה מתבשל, אני מוסיפה פלפלים חצויים. תיזהרו מידת חריפות שאתם רוצים את התבשיל, כי אני מוסיפה את זה וזה יהיה ממש חריף, אז אם אתם לא רוצים שזה יהיה כל כך חריף, תוסיפו פחות, אבל אל תוותרו על הפלפל, כי הפלפל נותן טעם, עוד טעם נוסף. אז תוסיפו או אחד או רק חצי אם אתם לא רוצים שהתבשיל שלכם יהיה חריף מדי. אנחנו נבשל את זה בערך עוד 3 דקות ואז נחבק. אז זהו חברים שלי, ככה זה נראה אחרי שסיימנו לבשל. אני הגשתי את זה עם לחוך, אפשר לעשות את זה עם אינג'רה, זה מנה צד, זה לא מנה עיקרית, למרות שהיא גם יכולה להיות מנה עיקרית. אצלנו אוכלים את זה עם אינג'רה, לילדים אנחנו נותנים את זה עם אורז, אפשר לאכול את זה עם קוסקוס, זה הולך עם כל דבר, ירקות בסופו של דבר. אני מקווה שנהנתם מהסרטון כמו שאני נהנתי לעשות אותו. נתראה בסרטון הבא.